קצת בפנים, אתה יודע. אדם רוצה להחזיר לו, עם הלוח. למה לא? למה לא? אמרתי לך, בחר משלוש תקיות. זה כרגע לא קורה. אדם, סיידסטפ, מרים את השלשה. ג'יילן, אדם, אם אנחנו מדברים על גנרים. אבל איזה חיכולת, תראה איך הוא בורח. תראה, קייזר היה קצת רחוק, אבל כל כך ארוך כדי להספיק להגיע, אבל הוא צריך לברוח. אדמס, מקבל את המבט. שמע, יש לנו פה דוק רב של גנרים מארץ הגנרים. תכף 4 דקות להפסקה. כדור אצל אדמס, פנוי לגמרי ריברס, נותן לאדמס פנוי יותר אולי, ואדמס זה האיש החם היום. ג'יילן אדמס. ניסו לי קודם לשחק על הבן אדם החם, זה כדורסל. הנה המסירה, היה פנוי פה. אדם זה האיש החם, מה זה חם? רותח. עכשיו תראה מה קורה, קייזר לכאורה מקבל אותו כי הוא יכול לשמור כל אחד. ובסואן נותן אולי לעוד שלושה לאדאמס, בוודאי, 5 מ-5 ל-3, ג'יילן אדאמס. הריבון נופל בידיים של אדאמס, שוב ובסואן. אדאמס, 3 מטרים מחוץ לקשת! כבר נתתי לו אינדה אאוט.